שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו ממשיכים עם דוגמאות לתתי מרחבים, והפעם תתי מרחבים של FN. בואו נתחיל. תחילה, כרגיל, ניזכר בתיאוריה. יש לי וי מרחב אטורי, דאבל יוטת קבוצה, דאבל יוטת מרחב של וי, ורק אם מתקיימות שלושת התכונות הבאות, לא רקע, סגור לחיבור, סגור לכפל בסקלר. ואת ב' פלוס ג' אפשר לקצר, לאלפא U ועוד ב' ה-V. זה פשוט במקרים מסוימים מקצר לנו את הבדיקה. עכשיו נראה מספר דוגמאות, כשכולן יהיו תתי קבוצות של FN. חלקם יהיו תתי מרחבים, וחלקם יהיו סתם תתי קבוצות שלא ראויות לשם תת מרחב. למה לא יהיו ראויות לשם הזה? כי הם לא יקיימו א' עד ג' או א' וב' תג'. אז אנחנו לוקחים את V להיות R3, R3, R4, R100, זה לא משנה. ב-R3 כותבים קצת פחות, יש לנו רק שלושה רכיבים. ונתחיל להריץ כל מיני דוגמאות של V. אנחנו ניקח W1 ו-W2, כל מיני תתי קבוצות, ונבדוק כל אחת בפני עצמה אם היא תת מרחב או לא תת מרחב. הנה הקבוצה הראשונה. W1 יהיו כל האיברים מהצורה XYZ ב-V, שוב נזכור ש-v זה r3, ומהו התנאי ש... בשביל להיות ב-w1? ש-y שווה ל-0, זה התנאי שלנו. את הקבוצה הזו אנחנו יכולים לכתוב קצת אחרת. אם אני יודעת ש-y שווה 0, אז בעצם לא כתוב פה x, y, z, הרי y הוא 0, מה כתוב x, 0, z? לכן אני יכולה לתאר את הקבוצה w1 בתור. x, 0, z ב-v. ה-v זה r3, ולכן אני יודעת ש-x ו-z שייכים ל-r. אני כותבת את זה בצורה קצת אחרת. מה שכתוב כאן ומה שכתוב כאן זה אותו דבר. אם אני רוצה להראות שזה תת-מרחב, התנאי הוא y שווה 0. אם אני רוצה להראות שזה תת-מרחב, התנאי הוא להיראות ככה. מה זה ככה? מספר, אפס, מספר. במילים אחרות, הרכיב השני הוא אפס. זה פשוט תיאור אחר של אותה קבוצה. לקחנו את התנאי והצבנו אותו פנימה. מה קיבלנו? מה שנקרא איבר כללי של W1. זו הצורה של כל הוקטורים שנמצאים ב-W1. ואז יהיה לנו קצת יותר קל לבדוק את קיום התנאים. אז בואו נראה ש-W1 הוא אכן מרחב וקטורי. מרחב וקטורי, תת מרחב וקטורי, זה אותו דבר. פעם אני אומר ככה, ופעם אני אומר ככה. אז דבר ראשון כמובן, אסור לפספס. א' אומר W1 לא קבוצה ריקה. והמלצנו, רצוי לבדוק את זה על ידי וקטור האפס. ולכן? באלף אנחנו תמיד נכתוב W1 לא קבוצה ריקה כי 0 שייך ל-W1. רגע, אבל צריך להסביר ולהראות למה באמת 0 נמצא שם. לא מספיק להגיד שהוא שם, צריך להראות שהוא באמת שם. אז בואו נראה את זה, וזה ממש פשוט. 0 פירושו וקטור ה-0, כל הרכיבים הם 0. אז אם כל הרכיבים הם 0, בטח רכיב Y, בטח הרכיב השני הוא 0, ולכן הוא נמצא שם. מה אני אעשה עכשיו? אני לוקחת שני וקטורים ב-W1, X1, 0, Z1, X2, 0, Z2, ואני לוקחת שני סקלרים, Alpha, Beta ב-R, אנחנו מראים את התנאי ב' תגיים. ואנחנו רוצים להראות ש-Alpha U ועוד Beta V נמצא ב-W1. במילים אחרות, כשאני אסיים פה את החשבון, מה אני ארצה לראות? הרכיב השני, רכיב ה-y שלו הוא 0. בואו נראה מה נקבל. נציב. במקום u אני מציבה x 1 0, z 1 במקום v את x 2 0, z 2 כופלת באלפא, בבטא מחברת לפי. ההגדרה של חיבור וכפל בסקלר, מה אנחנו מקבלים? שזה אלפא X1 ועוד בטא X2, אלפא כפול 0 ועוד בטא כפול 0, זה 0 ועוד 0, ואלפא Z1 ועוד בטא Z2. זה לפי ההגדרה של הפעולות שלנו, שאנחנו כבר מכירים. רגע, מה כתוב כאן? יש לי אלפא X1 ועוד בטא X2, 0, אלפא Z1 ועוד בטא Z2, זה אומר שיש לי בדיוק וקטור שנמצא ב-W1, איבר, אפס איבר. נכון, זה מקרה פרטי של מערכת משוואות הומוגנית. זוכרים? היה לנו פעם A ועוד שני B שווה אפס, כל מיני תנאים של מערכת משוואות הומוגנית. Y שווה אפס זו מערכת משוואות לינארית הומוגנית. לכן זה באמת מקרה פרטי, וכבר ראינו שהדברים האלה עובדים. הנה התרגיל הבא. הפעם ב-W2 יש לי XYZ ב-V, ב-R3, כך ש-Y שווה ל-1. הפעם אנחנו נראה ש-W2 הוא לא מרחב וקטורי. רגע, זה ממש פשוט, 0 לא נמצא ב-W2, הוא לא מקיים את התנאי שהרכיב השני הוא 1. נכון, זה מקרה פרטי של מערכת משוואות אי-הומוגנית. ואנחנו ראינו שיעור קודם, מערכת הומוגנית, תמיד מרחב וקטורי, מערכת אי e הומוגנית תמיד לא מרחב וקטורי. מאחר וזה מקרה פרטי של מערכת אי e הומוגנית, מאוד בקלות ראינו שזה לא עובד, שזה לא מרחב וקטורי. הנה ג' כל ה-X, Y, Z ב-V, ב-R, 3, כך ש-X שווה 0 או Y שווה 0. אהה, הפעם יש לנו מקרה שגם הוא לא מרחב וקטורי. מוזר. הרי זה גם מערכת הומוגנית, אתה אומר, אבל שימו לב, במערכת משוואות לינארית הומוגנית, יש לנו משוואות שצריכות להתקיים בו זמנית ביחד. כאן יש לי או זאת תתקיים, או זאת תתקיים. במערכת לינארית יש לנו את המילה וגם. לו היה כתוב x שווה 0 וגם y שווה 0, אז היה לנו מערכת משוואות לינארית הומוגנית. אבל פה יש שימוש במילה או. זה אומר, הראשון או השני, לא אכפת לי. ופה מתחילות הצרות. במקרה הזה, אומנם 0 באמת נמצא בפנים, אבל w3 לא תהיה סגורה לחיבור. זה או זה, כשמחברים לא זה ולא זה. בואו נראה דוגמה, הנה v שווה ל 0 1, 1, כי x הוא 0, u שווה ל 1 0, 1. y הוא 0, זה או זה, מה קורה כשאנחנו מחברים ב-u ועוד v, יש לנו 1, 1, 2. לא X, 0, לא Y, 0. ולכן הסכום כבר לא שייך ל w 3 ואין לנו סגירות לחיבור. הנה הסעיף הבא, ד' הפעם יש לי x, y, z, כך ש-x ועוד y שווה ל-0. מוכר? נכון. w4 ייצא מרחב וקטורי. זה מוכר, מאוד דומה לדוגמאות שכבר עבדו לנו ממקודם. אנחנו נראה, אפשר דרך אחת להראות פשוט א' עד ג', או ב א' וב' תגיים, כמו שעשינו קודם. את זה אני משאירה לכם לעשות לבד. אני אראה לכם את זה בדרך קצת אחרת. אנחנו כל הזמן אומרים ש-X ועוד Y זה מקרה פרטי של מערכת משוואות הומוגנית. אבל רגע, כשראינו מערכת משוואות הומוגנית הייתה לנו בכלל מטריצה. היה לנו מטריצה מסדר M על N, והיה לנו את אוסף הפתרונות כתת קבוצה של FN. את FN יש לנו, R3. אבל איפה המטריצה פה? לכן, כדי שהאוסף הזה יהיה תת מרחב, הוא צריך להיות תת מרחב של FN, ואנחנו רוצים אבל למצוא מטריצה. פה n שווה ל-3, f שווה ל-r, ואנחנו רוצים לדעת האם אפשר למצוא מטריצה. משוואות לא משנה לנו כמה, העיקר שיהיו שלושה נעלמים. למה לא משנה כמה משוואות יש? כי אנחנו רוצים להיות ב-fn, ב-r3. כמה משוואות יש לי? זה ממש לא משנה. העיקר שלושה נעלמים, אז הפתרונות יהיו ב-R3. אז אנחנו מחפשים את המטריצה. אשר W4 יתאר את מרחב הפתרונות של המערכת ההומוגנית שלה. האם אנחנו יכולים למצוא מערכת שכשנעשה A כפול X, כלומר XYZ, A כפול XYZ שווה 0, נראה בעין את המערכת המשוואות שכתובה פה, x ועוד y שווה ל-0. הנה מטריצה לדוגמה. אני אקח 2 על 3, לקחתי שתי משוואות, יכולתי להמשיך עוד 20 משוואות, זה לא משנה, כי כשאני אכפול ב-x, y, z אני רק צריכה שפה יהיה 3, לא משנה כמה משוואות יש לי. בחרתי 1, 1, 0, 2, 2, 0. למה? תחשבו, מה יקרה כשתיקחו את a ותכפלו ב... x, y, z, תקבלו x ועוד y ועוד 0, z שווה 0, 2x ועוד 2y ועוד 0, z שווה 0. אז מהם מה באמת המשוואות שלנו במערכת הזו כשזו מטריצת המקדמים? נכון, בסוף כתבנו רק את המשוואה x ועוד y שווה 0, שזו המשוואה שכתובה כאן. לכן, כשאנחנו רואים פה משוואות, אנחנו בעצם שואלים את עצמנו מהי המטריצה. שתתאים לנו, כך שכשנכתוב את המשוואות המתאימות, נקבל את מה שיש לנו כאן. נוכל למצוא תמיד הרבה מאוד מטריצות כאלה. פשוט צריך לדעת שיש לנו ברקע מטריצה. AX שווה 0 פירוש, של אותה מטריצה, פירושו המשוואות שכתובות לנו בתנאי כאן. לכן, כשאנחנו רואים את זה, מיידית אנחנו מקשרים למערכת משוואות לינארית הומוגנית. זהו. בואו נעבור לסעיף אהה, hey. כל ה-X,Y,Z כך ש-X גדול שווה 0. מה אנחנו נראה הפעם? ש-W5 הוא לא תת מרחב. ושימו לב, זהירות. W5 לא קבוצה ריקה. בואו נבדוק את ה-0, כי אם 0 איננו אפשר לעצור. אבל כתוב X גדול שווה 0. בוקטור ה-0 האפס הזה אכן גדול שווה אפס. מזל שלא כתבו גדול ממש, כי אז כבר בתנאי א' היינו נופלים כשהיינו מחפשים את אפס. הפעם התנאי עבד. סגירות לחיבור? בטח שמתקיים. כי אם x1 וx2 גדולים שווים אפס, כשאני אחבר, x1 ועוד x2 יעמוד ברכיב הראשון, גם הוא יהיה גדול שווה אפס. גם א' מתקיים, גם ב' מתקיים. אה, אבל מה קורה עם ג' כבר לא, כי כשאני כופלת בסקלר, מותר לי לבחור איזה סקלר שבא לי, אז בא לי על סקלר שלילי. מה יקרה כשאני אכפול בסקלר שלילי? למשל, אני אקח את 1, 0, 0, 1 גדול שווה 0, זה בסדר, נבחר את אלפא להיות מינוס 1, והנה מה אנחנו מקבלים, אלפא U זה מינוס 1 כפול 1, 0, 0, זה מינוס 1, 0, 0, זה כבר לא ב W5. ולכן באמת כל תכונה חשובה. אסור לפספס אף תכונה. לו היינו מנסים לבדוק פה עם בית תגיים, זה היה עלול להסתבך לס... טיפה, היינו עלולים לפספס את הסגירות לכפל בסקלר. עוד הבדל בין לבדוק בית ג' לבית תגיים. כשזה עובד, זה מקצר. כשזה לא עובד, צריך להיזהר כל תכונה חשובה. צריך לבדוק את הכול. הנה תרגיל מספר 2. v זה fn, אנחנו בדוגמאות של fn. a מטריצה, n על n, איזושהי מטריצה ריבועית. אנחנו רוצים להראות שהקבוצה הבאה, מה זה הקבוצה הבאה? כל ה הv ב-fn, כך ש-A כפול v שווה לשני v. שימו לב, זו לא מערכת הומוגנית, מערכת הומוגנית זה a v שווה 0. <אנ> כאן Av שווה לשני a, v. זה איזשהו מקרה מאוד מאוד מיוחד. אנחנו לא מסתכלים על מערכת אי e הומוגנית a כפול x שווה ל-B. ממש לא. אנחנו לוקחים מקרה פרטי שלוקחים את a, כופלים בווקטור, והתוצאה היא פעמיים אותו וקטור. זו הקבוצה, קבוצה קצת מוזרה, נכון? יש בכלל וקטורים כאלה? Mm, מזל שהבדיקה הראשונה שאנחנו עושים לתת מרחב זה שהקבוצה היא לא קבוצה ריקה, שיש וקטורים שמקיימים את התכונה הזו. אז אנחנו רוצים להראות שהקבוצה הקצת מוזרה הזו היא אכן תת מרחב של V, כלומר של FN. וזה לא רק תת מרחב, זה תת מרחב מאוד חשוב. קודם נבדוק. אנחנו נראה אה, תכונות של תת מרחב. הפעם נבדוק שתי תכונות, כי כשזה עובד ובודקים שתי תכונות זה קצת מקצר. אז קודם כל U לא קבוצה ריקה, יש לפחות מישהו אחד בוודאות שמקיים את התנאי הזה, וזה וקטור ה-0. כי A כפול 0 זה 0, וזה גם שווה לפעמיים 0. זהו, וקטור ה-0 בפנים. עכשיו ניקח שני וקטורים ב-U, כלומר A U שווה שני U, A V שווה שני V. ניקח שני סקלרים, אלפא ובטא, ובואו נראה מה קורה עבור הוקטור אלפא יו ועוד בטא וי. אז נכפול ב-A, A כפול אלפא יו ועוד בטא וי שווה. בואו נעשה חשבונות. אנחנו יודעים ש-A זה מטריצה, U ו-V זה מטריצות עמודה, זוכרים? FN מקרה פרטי של המטריצות. לכן, לפי תכונות של כפל מטריצות, אני פשוט פותחת סוגריים. זה אלפא A כפול U ועוד בטא A כפול V. עכשיו אני אשתמש בנתון, זוכרים? A U יהיה שני U, A V יהיה שני V. בואו נציב את זה. אני אקבל Alpha כפול שני U ועוד Beta כפול שני V. כל זה כפל בסקלר וחיבור של מטריצות, כי U ו-V זה מקרה פרטי של מטריצות, אני עדיין ממשיכה עם תכונות מטריצות. סקלרים, אני יכולה לעשות מה שאני רוצה. בואו נוציא את השתיים מחוץ לסוגריים. ומה קיבלתי פה? פעמיים Alpha u ועוד ב' v שימו לב להתחלה ולסוף. a כפול הוקטור Alpha u ועוד ב' הv שווה ל-2 כפול אותו וקטור Alpha u ועוד ב' v ולכן זה בדיוק מקיים את התנאי ש-a כפול וקטור שווה לפעמיים הוקטור. ולכן קיבלנו ש-Alpha u ועוד ב' v שייך ל-u. ולכן גם א' ו-B' מתקיימים, וקיבלנו מרחב וקטורי. או תת מרחב וקטורי, לא משנה. אה, אתה שואל מה היה קורה אם המספר לא היה שתיים, אם היה מספר אחר? שאלה מצוינת. שימו לב שבכל ההוכחה למספר שתיים לא היה משמעות. כל מספר שתכתבו פה יופיע גם במחובר הזה וגם במחובר הזה, ונוכל להוציא אותו מחוץ לסוגריים. ולכן זה יהיה נכון לכל מספר שתיתנו לי, לשתיים, לשלוש, לחצי, למינוס פאי. כל מספר שתיתנו לי, זה עובד. כמו שאמרנו, אלה מרחבים מאוד מאוד חשובים. אפילו יש להם שמות למרחבים האלה. אבל כל זה יגיע, הוא ממש ממש בהמשך. אני עוד אזכיר לכם את הדוגמה הזו. זהו. בינתיים, תודה רבה. בשיעור הבא אנחנו נראה דוגמאות נוספות של מרחבים סטנדרטיים אחרים. זהו להפעם, תודה.